היי, כאן שוב אור, היום נדבר על האם לשדרג את המחשב שלי, או מה אני צריך לדעת לפני שאני משדרג את המחשב שלי. אז קודם כל, צריך להחליט אם אתם צריכים או לא צריכים לקנות מחשב חדש, ואני חושב שאתם צריכים לשאול את עצמכם שאלה מאוד פשוטה. האם המחשב שלי מספק אותי מבחינת הביצועים שלו? האם אני צריך משהו יותר מהמחשב שלי? אז אם התשובה היא לא, אז כנראה שאתם לא צריכים לקנות או לשדרג את המחשב שלכם, אז בואו נשאר איתו ותצפו בסרטון הזה סתם של הכיף, ותנו איזה לייק למטה. אבל אל תבזבזו סתם כסף. אם התשובה שלכם היא כן, אז כנראה שאתם צריכים להקשיב לי ולשמוע כמה טיפים קטנים לפני שאתם קונים חלקים. נתחיל מהחלקים הכי בסיסיים, מעבד. קודם כל, בואו נגדיר דבר אחד. משחקי מחשב לא דורשים יותר מ4 ליבות מהמעבד שלכם. נכון להיום, שזה מרץ 2014, גם באטלפילד 4, אחד המשחקים הכבדים ביותר שיצאו בזמן האחרון מבחינת ניצול המעבד, לא צורך יותר מ4 ליבות. לכן אין צורך לרוץ ולקנות את המעבד הכי יקר שיש בשוק, כמו מעבדי i7 הכי אקסטרים שיש לאינטל, אלא i5 גם יכול להספיק. אתם תתפלאו אם תחפשו באינטרנט כמה ביצועי מעבדים זהים בכל הנוגע לגיימינג. אז תחסכו את הכסף, תקנו מעבד i5 מאוד גבוה, או אם המחשב שלכם מיועד למשהו שהוא לא רק גיימינג, אלא גם עריכת וידאו, או עריכת תמונות, או עריכת סאונד, מידול תלת ממד, תשקיעו במעבד i7, אבל לגיימינג בלבד, i5 יכול לעשות את העבודה מעולה. לגבי RAM, משחקי מחשב לא צורכים יותר מ8 ג'יגה בייט RAM. אתם לא תעברו את השימוש של 8 ג'יגה בייט RAM אם אתם רק משחקים במחשב. לכן, תקנו 8 ג'יגה בייט RAM, אבל אם אתם מתכננים לעשות במחשב עוד שימושים מעבר למשחקים, כמו שוב, עיצוב תלת ממד, עיצוב בפוטושופ, עריכת וידאו, כנראה שאתם צריכים יותר מ8 ג'יגה בייט RAM, והייתי ממליץ לכם לקנות 16. ראיתי לא מעט אנשים שקונים 32 ג'יגה בייט RAM, וזה נורא הפתיע אותי למה. וגם שאלתי אותם, לא הייתה להם תשובה הגיונית. 32 ג'יגה בייט RAM זו כמות מטורפת. אתם לא צריכים את זה. זה כמות ששרת בדרך כלל משתמש בה, והמחשב שלכם הוא כנראה לא שרת, גם אם הוא שרת המדיה הביתי שלכם. לכן, הרבה מאוד זיכרון מעולם לא הזיק, אבל אם אין תועלת, אז למה לבזבז את הכסף שלכם? לגבי מהירות הרם, בהמשך שניגע בלוח M, אז אני ממליץ לכם לקנות את הרם בעל המהירות המהירה ביותר שלוח M שלכם יכול לקבל, אם זה 1600 או 1800 או 2400 מגה-הרץ. לגבי כרטיס מסך, תקנו את כרטיס המסך היקר ביותר שאתם יכולים להרשות לעצמכם. כרטיס המסך הוא אחד הרכיבים הכי חשובים במחשב של גיימר. לכן תוציאו את מרב כספכם על החלק הזה, אפילו יותר חשוב מהמעבד שלכם. תוציאו 1000, 1200, 1500, 2000 שקל, כמה שאתם יכולים. אל תתקמצנו בכרטיס מסך, ואל תחפשו יותר מדי איך לחסוך בחלק הזה. לגבי חברה, או NVIDIA או AMD, שניהם ייתנו לכם ביצועי משחקים מאוד מאוד טובים. אני לא חושב שהריב בין החברות הוא כל כך חשוב. יש תקופות שבהם NVIDIA יותר טובה, יש תקופות שבהם AMD יותר טובה, לכן אין לי מה להמליץ לכם עכשיו איזה חברה, כי אם תצפו בסרטון עוד חצי שנה או שנה, כנראה שזה לא יהיה רלוונטי. אבל שוב, לא להתקמצן על כרטיס המסך שלכם אם אתם גיימרים. אם אתם לא גיימרים, או נראה לכם שתשחקו פה ושם, וגם הגרפיקה לא כזו חשובה לכם, כרטיס מסך בינוני ונמוך יספיק לכם, אני אדבר על סכומים שבין 400-500 שקלים. לא צריך יותר מזה אם אתם לא גיימרים. לגבי לוח M, אז פה אתם צריכים קצת להקשיב. לוח M זול או לוח M יקר לא ייתן לכם שיפור בביצועים בכלל. נדיר מאוד שתראו הבדל בביצועי המחשב שלכם אם יש לכם לוח M יותר יקר. מה שכן זה נותן לכם הוא פיצ'רים יותר טובים או יותר USB 3, יותר חיבורי SATA וכו'. אני כן חושב שצריך להתמקד על לקנות לוח M שכולל BIOS מסוג UEFI. מדובר בביוס חדש, מסוג חדש, שמאפשר לכם לשלוט בו לא רק דרך המקלדת, כמו המסך הכחול הישן של פעם, אלא ממש זה ביוס שנראה טוב יותר, יש לו יותר אופציות, אפשר לשלוט עליו עם המקלדת ועם העכבר, בכללי הוא נוח יותר. לגבי אוברקלוקינג, אם אתם לא מפחדים לעשות, או אם אתם רוצים לעשות, מן הסתם תקנו לוח M שמאפשר את זה, אבל אם אתם יודעים שלא תעשו אוברקלוקינג בעתיד, תחסכו את הכסף, תקנו לוח M ממעמד הביניים, נקרא לזה ככה, שלא עולה יותר מדי כסף, הוא לא מאפשר את זה, כי גם ככה לא תשתמשו בזה. לגבי hard disk, הרבה מאוד אנשים קונים עכשיו SSD וחושבים שזה ייתן להם שיפור ביצועים במשחקים. אז בואו נבהיר דבר אחד. SSD הוא בהחלט קולן הרבה יותר מהיר, אין בו חלקים נעים, וכתיבה וקריאה של קבצים אליו היא הרבה יותר מהירה. אבל משחקים לרוב לא כותבים וקוראים קבצים במהירות כל כך גבוהה שתרגישו הבדל בביצועים.
ההבדל היחידי שתשימו לב אליו הוא בזמני הטעינה, למשל בבטלפילד 4, שטוען המון מידע בטעינת מפות, יש שיפור משמעותי בטעינת המפה בין ארדיסק רגיל ל-SSD. אני תמיד ממליץ שיהיה לכם את השילוב, כמו SSD קטן של 128 ג'יגה בייט, שיכלול את מערכת ההפעלה שלכם, כמה תוכנות כמו פוטושופ שכן משתמשות המון בארדיסק, ומשחק כמו בטלפילד 4. חוץ מזה תקנו עוד ארדיסק של חצי טרה או טרה, שיכלול את כל שאר הקבצים שלכם, או כל שאר המשחקים שלכם, שלא צורכים באמת SSD. חבל מאוד להשקיע כסף ב-SSD ענק של 512 ג'יגה בייט, שעולה היום בסביבות ה-800 או 900 שקל, שבסכום הזה אפשר לקנות 2 טרה של ארדיסק רגיל. אז תקנו SSD קטן, לא לקנות SSD גדול. תשלבו בין הארדיסק רגיל ל-SSD. שוב, ביצועים במשחקים לא השתפרו. ביצועים במחשב באופן כללי, כמו טעינת הווינדוס שלכם, כן. לגבי קירור, אני מאוד ממליץ לשים מערכת קירור טובה במחשב שלכם, אבל אך ורק אם אתם גיימרים. מחשב ממוצע יכול להסתפק במספר מעברים מצומצם כמו 1 או 2, ובקירור רגיל על המעבד שלו. מחשבי גיימינג לרוב יוצרים המון חום בזמן הפעולה. כרטיס מסך יכול להגיע לסביבות ה-90 מעלות בזמן פעולה, ומעבד לסביבות ה-50-60 מעלות, תלוי בדגם. לכן, אני ממליץ לכם לקנות מארז עם לפחות 3 מאווררים. אחד מקדימה, אחד מאחורה ואחד למעלה. כשהקדימה מכניס אוויר למארז, האחורי והעליון מוציאים אוויר חם במארז. אני רוצה להדגיש שרכיב שמתחמם הוא פחות יעיל מבחינת הביצועים שלו וצריכת החשמל שלו, וגם נהרס יותר מהר עם הזמן, לכן מאוד חשוב לשמור על המחשב בטמפרטורות נורמליות. לגבי אוברקלוקינג, אם אתם מתכננים לעשות, אתם חייבים להחליף את הקירור של המעבד שלכם. קירור סטוק שמגיע עם המעבד שלכם הוא מאוד בסיסי ולא מספיק לשום דבר מעבר לשימוש בסיסי במעבד שלכם. כל אוברקלוק עם קירור כזה עלול מאוד לסכן את המעבד שלכם. לכן אני ממליץ להשקיע 300 או 400 שקל בקירור נורמלי כמו שצריך, עם היט פייפס ועם מאוורר גדול 120 או 140 מילימטר, כדי שהמעבד שלכם יישמר ולא יתקלקל ולא יהרס אורך זמן או חס וחלילה יישרף בזמן האוברקלוקינג. אבל בלי קשר אני מדגיש, אל תעשו אוברקלוקינג אם אתם לא יודעים בדיוק מה אתם עושים, ועל זה בסרטון אחר. לגבי מערכות קירור מים או נוזל למחשב שלכם, מדובר במערכות קירור מתקדמות מאוד, שרק מי שעושה אוברקלוקינג מאוד חזק ומאוד אינטנסיבי, צריך אותם. למשתמש הממוצע, לגיימר הממוצע וגם לגיימר הכבד, אין צורך במערכת כזו. אם אתם לא עושים אוברקלוקינג כבד, חבל להוציא את אלפי שקלים על מערכת קירור מים. אז בואו נעזוב את זה כאן. אני מאמין שאני אדבר על זה בווידאו עתידי, ואני אסביר לכם איך מערכת כזאת עובדת, מה פלוס מינוס המחירים ולמה צריך אותה. אבל אין לכם צורך במערכת כזו במחשב ממוצע. אם אתם עושים אוברקלוקינג מתקדם ומאוד חזק, אז כן, זה יכול מאוד להקל על המחשב שלכם בכל עניין הקירור. שכן מחשב שעושים לו אוברקלוקינג מאוד חזק, צריך להישאר מאוד קר בזמן הפעילות שלו. אני מקווה שנהנתם ולמדתם מהצפייה בסרטון. תנו לייק אם אהבתם, תנו דיסלייק אם לא אהבתם, ותחצו סאבסקרייב אם עוד לא עשיתם את זה עד עכשיו. אז נתראה בווידאו הבא.